בוקר טוב. אנחנו התחלנו עם דיפרנציאביליות בשיעור שעבר. אני אזכיר לכם, דיפרנציאביליות של פונקציה זה המושג האמיתי בשני משתנים שמקביל לגזירות במשתנה אחד. אמרנו שקיום נגזרות חלקיות בשני משתנים זה רק איזשהו תנאי מאוד חלש, והתנאי האמיתי לגזירות זה דיפרנציאביליות. בואו נזכיר לכם מה פירוש של פונקציה היא דיפרנציאבילית. אם יש לכם פונקציה של שני משתנים, אז אומרים שהיא דיפרנציאבילית. בנקודה מסוימת, תנאי דיפרנציאביליות כמו רציפות וגזירות זה תמיד בנקודה אחת. אנחנו תמיד שואלים בכל נקודה האם שם הפונקציה היא דיפרנציאבילית. אז בואו נקרא לנקודה הזאת x0, y0. ובכן, אומרים שהפונקציה היא דיפרנציאבילית שם אם אני יכול לכתוב את הפונקציה בנקודה כללית XY. בואו נכתוב את זה טיפ-טיפה שונה מהפעם האחרונה. בפעם האחרונה כתבנו שהשינוי בפונקציה הוא כך וכך. אני אעביר מה זה שינוי בפונקציה. שינוי זה בפונקציה כשאני זז מ-X0, Y0. כן, אני נמצא באיזושהי נקודה x0, y0, אני זז קצת, הוא רוצה לדעת מהו השינוי בפונקציה. בפעם שעברה כתבנו את זה שהשינוי בפונקציה הוא כך וכך. מה זה השינוי בפונקציה? f של xy מינוס כמה שהפונקציה הייתה בנקודה הזאת. עכשיו אני מעביר אגפים, זה אותו דבר, אוקיי? במקום לכתוב fxy מינוס fx0, y0 שווה למשהו, אני אעביר את זה לאגף הזה ואני אכתוב fxy שווה fx0 y0 פלוס קבוע כפול התזוזה ב-x פלוס קבוע כפול התזוזה ב-y פלוס, עכשיו היו לנו שתי ורסיות ואמרנו שבדרך כלל יותר נוח לעבוד עם הנוסח שבו כאן יש איזשהו אפסילון כפול כמה שזזתי עם x ו-y יחד. דלתה x זה בדיוק מה שכתוב כאן, זה x מינוס x0. דלתה y זה y מינוס y0. מה שכתוב כאן אגב, מה זה? דלתה x זה זה, כמה זזתי ב-x. דלתה y זה כמה זזתי ב-y. דלתה x בריבוע ועוד דלתה y בריבוע זה אורך היתר הזה בריבוע, השורש שלו זה פשוט המרחק שזזתי מהנקודה לנקודה xy, זה כמה זזתי. אוקיי, אז זה מה שיש בהגדרה של דיפרנציאביליות. עכשיו תשימו לב, לו הייתי עוצר כאן, אז כל פונקציה הייתה דיפרנציאבילית, כן? כי לא אמרתי שום דבר על אפסילון. לאיזשהו אפסילון זה בוודאי נכון, כן? מי זה, אני יכול אפילו לדעת בדיוק לאיזה אפסילון. אפסילון שווה, אני אעביר את הכל אגפים וחלק בשורש ואני אקבל את אפסילון. הפונקציה היא דיפרנציאבילית אם האפסילון הזה שואף לאפס. כאשר x ו-y מתקרבים לנקודה x0, y0. עכשיו אמרנו כמה דברים על המושג הזה של דיפרנציאביליות. אחד זה שלו הייתי עוצר כאן בשורה הראשונה, מה שהיה כתוב לי שזה מישור. אוקיי? זה נוסחה של מישור, זה משוואה של מישור. זה לינארי ב-x ו-y. כן? זה מספר קבוע, כלשהו ערך הפונקציה בנקודה הזאת. כאן יש לי ax מינוס קבוע, by מינוס קבוע, אז זה משהו לינארי ב-x ו-y, כלומר מישור. מה שהדיפרנציאביליות אומרת זה שהפונקציה שלכם דומה למישור, כש-x ו-y מתקרבים ל-x0, y0. זאת אומרת
שההפרש בינה לבין מישור שואף לאפס, אבל לא סתם שואף לאפס, אלא שואף לאפס מהר. למה מהר? כי תסתכלו, כשדלטה X ודלטה Y שואפים לאפס, אז זה ישאף לאפס. ועוד אתם כופלים במשהו ששואף לאפס, אז זה לא סתם שאיפה לאפס, אלא מה שואף לאפס כפול המרחק, כפול משהו ששואף לאפס גם כן. אוקיי? זאת אומרת שזה מתקרב מהר למישור. המישור הזה זה פשוט המישור המשיק לפונקציה. אנחנו תכף נדבר על זה שוב. אבל זה פשוט המישור המשיק. מה שכתוב כאן זה המישור המשיק. אוקיי? בואו נעשה דוגמה. אז בואו ניקח עוד אחת מהפונקציות הפתולוגיות שלנו. כרגיל נגדיר את זה כאפס, ותמיד אני אקח כנקודה פתולוגית שבה יש איזושהי בעיה את הראשית, וכאן אני אגדיר כנגיד x בריבוע ועוד y בריבוע סינוס של 1 חלקי x בריבוע ועוד y בריבוע. אז בואו קודם כל תסתכלו על הפונקציה הזאת ונחשוב שנייה איך הפונקציה הזאת נראית. קודם כל יש לה תכונה מסוימת שמה שמופיע כאן זה x בריבוע ועוד y בריבוע. אין כאן משתנה x לחוד ו-y לחוד. בשני המקומות מופיע x בריבוע ועוד y בריבוע. x בריבוע ועוד y בריבוע זה המרחק מהראשית, אם אני מסתכל על מישור xy, אז בנקודה xy x בריבוע ועוד y בריבוע זה המרחק מהראשית בריבוע. אז מה שכתוב כאן זה המרחק מהראשית בריבוע כפול סינוס של 1 חלקי אותו מרחק בריבוע. בואו, אם אני אקרא לזה r, אז מה שכתוב כאן זה r בריבוע סינוס של 1 חלקי r בריבוע. מה זה אומר על הפונקציה הזאת? תסתכלו, אם אני אקח את הפונקציה כאן וחשב אותה כאן, או אחשב אותה כאן, אם זה נקודה באותו מרחק, זה לא ישנה, זה יהיה בדיוק אותה פונקציה, כי יש להם אותו R, אותו מרחק מהראשית. זאת אומרת, לאורך כל המעגל הזה, הפונקציה תהיה בדיוק אותו דבר. אוקיי? זאת אומרת שהפונקציה הזאת היא סימטרית סביב לראשית. קצת קשה לראות אותה, היא נראית, בגלל הסינוס הזה, הסינוס הוא גלי כזה, כן? אז היא נראית גלים כאלה, אבל לא חשוב איך היא נראית בדיוק. אם תסתכלו מכאן, בכל כיוון שהוא, תראו בדיוק אותו דבר. מה שנראה כאן זה איזה מין גלים כאלה שמתקפלים לקראת הראשית, אבל מכל הכיוונים אותו דבר. זה כמו למשל, היה לנו פונקציה כזאת, זו פונקציה שקל יותר לצייר אותה, אבל גם היא, כמובן, סימטרית מסביב לראשית. בואו, אותה ציירנו בשלושה משתנים, כן? כלומר, כאן אני אצייר גם את ציר ה-Z, שזה הציר של הפונקציה, וזה היה מין פרבולואיד, אם אתם זוכרים, סימטרי מסביב לציר Z. אז אותו דבר יהיה כאן. אבל זה לא הנקודה כאן, הנקודה כאן השאלה היא האם הפונקציה הזאת דיפרנציאבילית בראשית או לא. אני רוצה לשאול האם הפונקציה הזאת דיפרנציאבילית. אנחנו נלמד עוד מעט שבכל נקודה מחוץ לראשית היא דיפרנציאבילית, כי פונקציות שלא עושות צרות, זאת אומרת פונקציות שלא מוגדרות בצורה משונה עם חלוקה באפס, הן תמיד דיפרנציאביליות. זה אנחנו דיפרנציאביליות. זה נלמד עוד מעט. אבל עכשיו אני שואל מה קורה בראשית. האם F דיפרנציאבילית בראשית? בשביל לבדוק את זה, נבדוק ממש לפי הגדרה. אני רוצה לדעת אם F בנקודה XY, F בנקודה XY זה
x בריבוע ועוד y בריבוע כפול סינוס של 1 חלקי x בריבוע ועוד y בריבוע, אני מציב בנוסחה שלי לדיפרנציאביליות. הנוסחה לדיפרנציאביליות אומרה שהפונקציה בנקודה xy שווה לפונקציה בנקודה x0, y0, אבל הנקודה x0, y0 זה הראשית, כן? זה 0, 0. ושם הפונקציה היא 0. ועוד, אני צריך a דלטה x. דלטה x זה כמה זזתי, כשאני מגיע לנקודה x, y, כמה זזתי מהראשית, בכיוון x. בכיוון x, מכיוון ש-x0 זה 0, אז זזתי בדיוק x. ax פלוס by פלוס אפסילון שורש, כאן צריך להיות דלטה x בריבוע ועוד דלטה y בריבוע. דלטה x בריבוע זה שוב כמה זזתי בכיוון x, בדיוק x, וכמה זזתי בכיוון y, מכיוון שזזתי מהראשית, מ-0, אז זזתי בדיוק y. אוקיי, ואני צריך לבדוק מה, האם קיימים a ו-b כאלה, ואם, אם האפסילון המתאים שואף לאפס. עכשיו למדנו דבר מאוד חשוב שמקל את הבדיקה הזאת מאוד. למדנו בדיוק, עם הפונקציה דיפרנציאבילית, למדנו בדיוק מי צריכים להיות A ומי צריכים להיות B. אוקיי? מי זה A? A זה df ל-dx ו-b זה df ל-dy בראשית. אז הדבר הראשון שאני צריך לעשות זה לחשב את ה-a וה-b האלה. עכשיו, שימו לב, הפונקציה הזאת מוגדרת בצורה פתולוגית. אם אני אנסה לחשב נגזרת לפי נוסחה, אני אהיה בצרות, כי יהיה לי שם איזושהי חלוקה באפס. בואו נעשה את זה בשביל לראות שבאמת נכנסים לצרות. בואו ננסה לעשות את זה לפי, ננסה לעשות את זה לפי הגדרה. זאת אומרת, אני לוקח את הפונקציה x בריבוע ועוד y בריבוע, סינוס 1 חלקי x בריבוע ועוד y בריבוע, וגוזר לפי x בנקודה 0, 0. עכשיו, מה זה הנגזרת לפי x? זוכרים מה זה? זה לוקחים את y כקבוע, זזים רק בכיוון x. אני אמצא כאן, הנגזרת החלקית בכיוון x זה פשוט לזוז רק בכיוון x. אם אני לוקח את y כקבוע, אז y פשוט שווה לאפס. זאת אומרת, זה הנגזרת, אני לא אכתוב מה שיש לכם כאן, של x בריבוע ועוד y בריבוע זה x בריבוע ועוד 0. כפול סינוס של 1 חלקי x בריבוע, כי y בריבוע זה 0. למה לא כתבתי כאן? כי עכשיו מה אני צריך לכתוב כאן? אני צריך לכתוב את הנגזרת של פונקציה במשתנה 1. אני הולך בכיוון הזה, אז זה פונקציה רק פונקציה של x. זה פונקציה במשתנה 1 ל-dx, זאת אומרת זה הנגזרת הרגילה, מה שמסמנים ב-d רגיל. אוקיי? עכשיו בואו ננסה לעשות את זה לפי הנוסחה של נגזרת. מה הנוסחה של נגזרת? זה 2x כפול סינוס של 1 חלקי x בריבוע ועוד ה-x בריבוע כפול הנגזרת של זה, שזה קוסינוס של 1 חלקי x בריבוע, ואני צריך לכפול בנגזרת פנימית שזה מינוס 2 חלקי x בשלישית, נכון? כאן זה כפול מינוס 2 חלקי x בשלישית. ובכל זה אני צריך בסוף להציב x שווה 0, כן? כי אני רוצה לחשב את זה בראשית. אבל תסתכלו, אם תנסו להציב בזה x שווה 0, אתם תיכנסו לצרות. יהיה לכם סינוס של 1 חלקי 0, וכאן יהיה לכם קוסינוס של 1 חלקי 0, ובכלל גם כאן יהיה לכם x בריבוע חלקי x בשלישית, זה 1 חלקי 0. אי אפשר. זאת אומרת, לפי ההגדרה, לא לפי ההגדרה, לפי נוסחה, אי אפשר. אז מוכרחים לעשות את זה לפי הגדרה. אני אקח את הנגזרת הזאת ואחשב אותה לפי הגדרה. מה זה? מה הגדרה של נגזרת?
זה גבול של כמה כשפון, אני זז עם X, כן, באיזושהי דלטה X, בואו נגיד שאני זז ב-X, ואני רוצה לחשב את הפונקציה כאן פחות הפונקציה בראשית, שהפונקציה בראשית היא 0, כן? אתם זוכרים, הפונקציה בראשית הוגדרה כ-0. אז הפונקציה כאן, הפונקציה כאן זה X בריבוע, סינוס 1 חלקי X בריבוע, פחות הפונקציה בראשית, כן, זה כמה שזזתי עם הפונקציה. הגדרה של נגזרת זה לימס של התזוזה בפונקציה חלקי התזוזה ב-X. זה כמה שהתזוזה בפונקציה היא. זזתי מ-0 ל-X, אז קיבלתי את F של X מינוס F של 0. כאן כתוב F של X מינוס F של 0. זה לא בדיוק F, זה, אם אני רוצה מאוד להיות מדויק, כן, אז Y, אני צריך לזכור שכאן אני מציב כל הזמן Y שווה 0. אוקיי? חלקי כמה שזזתי ב-X. אני זזתי ב-X כאן, X פחות 0, שזה X. אוקיי, מה זה? זה גבול של X בריבוע חלקי X זה X, סינוס 1 חלקי X בריבוע, וכאן זה כש-X שואף ל-0. מה אני יודע על זה? יש לי כאן X, X שואף ל-0, סינוס של אני לא יודע מה ולא אכפת לי, כי סינוס של כל דבר תמיד חסום על ידי 1. אז זה קטן מ-1, זה שואף ל-0, אז הכל שואף ל-0. הגבול הזה הוא 0. אוקיי? זה שואף ל-0, וזה קטן מ-1 בערכו המוחלט. סינוס של 1 חלקי X בריבוע. סינוס של כל דבר קטן מ-1. אז משהו ששואף ל-0 כפול משהו חסום, שואף ל-0. אוקיי? אז מה חישבתי כאן? חישבתי את הנגזרת החלקית של F לפי X, שאם אתם זוכרים, זה בדיוק מה שכאן מופיע כ-A. מה לדעתכם על B? אותו דבר בדיוק, מדוע? הפונקציה היא סימטרית סביב לראשית. זאת אומרת, בואו נצייר את זה כאן, אם זזתי בכיוון הזה וקיבלתי שיפוע מסוים, אז בכל כיוון שהוא, במיוחד בכיוון הזה, אני אקבל אותו שיפוע. אם השיפוע כאן הוא 0, כפי שחישבתי, אז גם השיפוע כאן הוא 0. מי שלא מאמין שיעשה את אותו דבר, הוא יקבל אותם ביטויים בדיוק עם y במקום x. אז מה שקיבלתי כאן זה ש-a שווה 0, b שווה 0. בואו נכתוב את הכל מחדש, מה שיש לנו. כן, קיבלנו ש... x בריבוע פלוס y בריבוע כפול הסינוס הזה שווה ל-0 פלוס a שווה ל-0 פלוס b שווה ל-0 פלוס אפסילון כפול שורש של דלתא x בריבוע פלוס y בריבוע, דלתא y בריבוע, אבל אמרנו שהתזוזה היא מהראשית, אז דלתא x זה x ודלתא y זה פשוט y. אוקיי? ועכשיו אנחנו יודעים פשוט לחלץ מיהו אפסילון. אפסילון, אני אכתוב פעם אחת שיהיה ברור שאפסילון תלוי ב-X וב-Y. אז אפסילון של X ו-Y שווה פשוט X בריבוע ועוד Y בריבוע חלקי שורש של X בריבוע ועוד Y בריבוע כפול סינוס 1 חלקי x בריבוע ועוד y בריבוע. ועכשיו תזכרו מה אני רוצה לבדוק. אני רוצה לבדוק האם אפסילון הזה שואף ל-0. אז בואו נחשוב, האם הוא שואף ל-0 או לא. מה שיש לי כאן, משהו חלקי השורש של אותו משהו, זה פשוט השורש של אותו משהו. כפול הסינוס הזה. עכשיו, לא משנה בכלל מה כתוב בסינוס. הסינוס תמיד חסום, קטן שווה מ-1. וכאן יש לי משהו שכש-x ו-y שואפים ל-0, שואף ל-0. אוקיי? ולכן, זה שואף ל-0, אז הכל שואף ל-0 כש-x ו-y שואפים לראשית. מסקנה, האפסילון הזה כן שואף ל-0, מסקנה, הפונקציה כן דיפרנציאבילית. אם זה לא היה שואף ל-0, הפונקציה הייתה לא דיפרנציאבילית. אוקיי?
בואו סתם תרביצו ניחוש. אם היה כאן למשל שורש של זה. דיפרנציאבילי או לא דיפרנציאבילי? נכון, אומרים לי שלא צריך ממש לנחש, כל החישובים היו בדיוק אותו דבר, אין שום הבדל בחישובים, רק בסוף היה לי שם אפסילון, באפסילון היה לי כאן, במקום x בריבוע ועוד y בריבוע, היה לי שורש של x בריבוע ועוד y בריבוע, היה לי כאן 1, היה לי סינוס של משהו, משהו הזה משתולל, סינוס של משהו זה 1 חלקי x בריבוע ועוד x בריבוע ועוד y בריבוע, זה שואף לאינסוף כש-x ו-y שואפים לאפס, אחד חלקי זה שואף לאינסוף, אז סינוס של משהו שואף לאינסוף משתולל, כמו, כן, מאוד מהר. למעשה זה נראה ככה. זה היה אחד, זה היה משהו שמשתולל, לא היה לו גבול, לא היה שואף לאפס, לכן לא הייתה דיפרנציאביליות. אוקיי? אז כאן, אם היה לי שורש, אז זה לא דיפרנציאבילי. אם היה לי אפילו חזקה טיפ-טיפה יותר גבוהה מחצי, נגיד שני שליש, זה כבר כן היה דיפרנציאבילי. אוקיי? אז אם הייתי, אני יכול לכתוב כאן באופן כללי. אם יש לי כאן אלפא, אז לאלפא גדול מחצי זה דיפרנציאבילי, לאלפא קטן או שווה מחצי זה לא דיפרנציאבילי. אוקיי. אז זה היה דיפרנציאביליות לפי הגדרה. ועכשיו לחדשות הטובות. תראו, דיפרנציאביליות זה דבר מאוד מועיל, אנחנו נראה את זה. זה דבר שמועיל לטפל בפונקציה. אז תשמחו לדעת שרוב הפונקציות שאתם מכירים, הפונקציות הרגילות שאתם כותבים, הן תמיד דיפרנציאביליות. זאת אומרת, אם אני כותב לכם איזושהי פונקציה f של x, y שווה ל-x בשלישית ln של y ועוד 1 סינוס y בריבוע x, זה דיפרנציאבילי. פרט למקום שיש בעיות, נגיד הלן הזה אסור לו להיות לן של 0, אז ל-y שווה למינוס 1 זה יש בעיות. אבל נגיד אם y גדול ממינוס 1, אז הפונקציה הזאת היא פונקציה נורמלית, היא תמיד תהיה דיפרנציאבילית. וזה נובע ממשפט שאומר ככה, ש... אם הנגזרות החלקיות של הפונקציה הן רציפות, אז הפונקציה דיפרנציאבילית. עוד פעם, יש לכם רציפות של הנגזרות החלקיות, אז הפונקציה היא דיפרנציאבילית. עכשיו תזכרו, רוב הפונקציות שאתם מכירים בחיים, אם יזרקו לכם סתם פונקציה שלא התאמצו להמציא אותה כאיזושהי דוגמה משונה, אז היא תהיה רציפה. אז רוב הסיכויים ששני אלה יהיו רציפים. בפונקציות רגילות שנותנים לכם, שניהם רציפים, ולכן בדרך כלל, הפונקציה היא דיפרנציאבילית. בואו נוכיח את המשפט הזה, זה משפט קל. אני נמצא באיזושהי נקודה x0, y0. זז קצת. לנקודה xy, ורוצה לדעת איך משתנה הפונקציה. אני רוצה לדעת שהיא משתנה
בסדר, עם האפסילון שואף לאפס בהגדרה שם. אז אני רוצה להסתכל על F של XY, בואו נסתכל על זה שוב בשפה הזאת של דלתא F. אני רוצה לדעת כמה זה זז, אוקיי? כמה הפונקציה זזה. אז עכשיו אני אעשה איזשהו תחכום קטן. אני רוצה לדעת כמה הפונקציה, אני זז מכאן לכאן ורוצה לדעת כמה הפונקציה זזה, אז בואו אני אעשה את זה בשני שלבים. אני אזוז קודם הנה. הנקודה הזאת זה כש-y לא זז, זאת אומרת זה x, y0 נשאר אותו דבר. אוקיי? ואחר כך אזוז את זה. ואני אומר שהשינוי בפונקציה מכאן לכאן זה השינוי מכאן לכאן. כן? נגיד שאני רוצה לעלות בהר, אז אני עולה בשני שלבים. אני עולה קודם כל מדרגה אחת ואחר כך עוד מדרגה. אז אני אכתוב את זה ככה, שווה ל-F בנקודה הזאת פחות ועוד F בנקודה הזאת פחות F בנקודה הזאת. אוקיי? כולם רואים שזה אותו דבר, כן? כי אני יכול לצמצם את זה עם זה. אז זה אותו דבר. אוקיי, עכשיו, מה זה עזר לי? תסתכלו על הדבר הזה, על התזוזה הראשונה. אני זזתי כאן רק עם X. זאת אומרת שאני יכול להסתכל על זה כעל פונקציה במשתנה אחד. רק X זז. מי הפונקציה? פונקציה היא F של x, y, 0, כן? מכאן לכאן זה פונקציה של רק משתנה אחד, x. לפונקציה של משתנה אחד אני יודע אתם תשלימו לי כאן מה שם המשפט, אני יודע מה זה f של x, y, 0 פחות fx, 0, y, 0. אני אגיד לכם מה זה שווה. זה שווה לכמה שזזתם כאן, זה דלתא x. דלתא x זה פשוט x פחות x0, כן? כפול הנגזרת, בואו נכתוב את זה בצורה מדויקת. הנגזרת של הפונקציה, איזה פונקציה? פונקציה של משתנה אחד, יש לי כאן קצת בעיה שהשתמשתי ל-x בזה, ואני רוצה גם לנקודה הזאת, ואני רוצה גם לכתוב בנקודה כללית. אז אתם פשוט תסלחו לי שאני אכתוב כאן x, ואתם תדעו שזה x, כאן זה הנגזרת לפי x, לפי המשתנה x. יכולתי לקרוא לזה x1, אני רק חושב שקצת זה יבלבל אתכם. טוב. הבעיה היא כאן מה? זה פונקציה של משתנה אחד. טוב, זה לא יבלבל אתכם יותר מדי. אתם יודעים שה-x הזה זה לא בדיוק ה-x הזה. זה פשוט הפונקציה הזאת. אבל מה? בנקודה באמצע. זוכרים את המשפט הזה? בנקודה x שווה c. אז אומרים לי כאן שזה באמת משפט לגרנג'. זוכרים את זה? משפט לגרנג'? משפט לגרנג' אומר שהתזוזה בפונקציה שווה לתזוזה ב-x כפול הנגזרת, אבל לא הנגזרת בנקודה הזאת, אלא הנגזרת באמצע. באיזושהי נקודה באמצע, אני לא יודע איזה. באיזושהי נקודה C. אוקיי? זאת אומרת, זה דלתא x. עכשיו, מה זה? מה זה הנגזרת הזאת? אני גוזר כאן רק לפי המשתנה x. y קבוע. איך קראנו לזה? כשאני לוקח את הפונקציה, מחזיק את y קבוע, וגוזר רק לפי x. זה בדיוק ההגדרה של הנגזרת החלקית. אני מסתכל y קבוע ורק x משתנה. המשתנה שלי הוא רק x.
אז זה פשוט הנגזרת החלקית לפי x כפול הנגזרת החלקית לפי x, ועכשיו אני פשוט אכתוב את זה כמו שמקובל, כשאני כותב x שווה c, אני מתכוון כאן בנקודה c. אני כותב בנקודה c, אוקיי? ו-y זה y0, לא זזתי. אוקיי? אז כתבתי את הפרש הפונקציות הזה. עכשיו אני רוצה לכתוב את הפרש הפונקציות הזה מכאן, את הפרש הפונקציות הזה מכאן לכאן, אוקיי? שזה הגודל הזה, fxy פחות fxy0. אז בואו נכתוב את זה כבר ישר, כי אתם כבר מכירים את העיקרון. הפרש הפונקציות זה פונקציה משתנה אחד, רק y משתנה כאן. x נשאר קבוע, אוקיי? כאן רק y זז. אז זה פונקציה של משתנה אחד. אז לפי משפט לגרנג', הפרש הפונקציות בשתי הנקודות האלה שווה לתזוזה ב-y, כמה זזתי ב-y, כפול הנגזרת של הפונקציה הזאת באיזושהי נקודה באמצע, בואו נקרא לה d. אוקיי? אז בואו נכתוב את זה. f בנקודה xy פחות f בנקודה x y0, אולי נצייר לנו את הציור כאן בצד, זה xy וזה xy0, ואני רוצה לדעת כמה זזתי מכאן לכאן. שווה, מה שזז כאן, x נשאר קבוע, כל הזמן, זה אותו x. רק y השתנה, אז זה שווה לדלטה y כפול הנגזרת של הפונקציה הזאת לפי y, כן? כמה היא משתנה כשאני זז עם y כאן, באיזושהי נקודה באמצע d. זה מה שקראנו df ל-dy, זה הנגזרת של הפונקציה לפי y, כש-x קבוע, בנקודה x, x כאן כל הזמן אותו דבר, ובאיזשהו y ששווה לאיזשהו d, כן? אני לא יודע איזה d, אבל ה-d הזה הוא בין y ו-y0. אוקיי? טוב מאוד. אז עכשיו בואו נסתכל על המשוואה שאני צריך. fxy מינוס fx0y0 שווה לזה ועוד זה. את זה כתבנו כדלתא x כפול הנגזרת החלקית, ואת זה כתבנו כדלתא y כפול הנגזרת החלקית. בואו נכתוב את זה עכשיו. נסכם את מה שיש לנו. fxy פחות fx0y0 שווה לדלתא x, אולי נכתוב את זה בסדר שאתם רגילים, df ל-dx בנקודה cy0 כפול דלתא x, פלוס df ל-dy בנקודה xd כפול דלתא y. אוקיי? Okay. עכשיו תסתכלו. מה היה קורה אם היה כתוב כאן, במקום C היה כתוב X0? ובמקום D, וכאן במקום X, X0, וכאן במקום D, Y0. אם כאן, אם הייתי מאוד אופטימי, וכאן היה כתוב X0, Y0, וכאן היה כתוב X0, Y0. מה היה קורה אז? זה היה בדיוק מה שאני צריך. בהגדרה דיפרנציאביליות, זוכרים בהגדרה דיפרנציאביליות, יש לכם כאן a דלתא x פלוס b דלתא y, כש-a זה הנגזרת החלקית ב-x0, y0, b זה הנגזרת החלקית ב-x0, y0, ועוד איזשהו אפסילון כפול משהו. זה תוספת של אפסילון. מה? זה תוספת של אפסילון. כן. זאת אומרת, לו זה היה, אז הייתי גומר, לו זה היה כאן כתוב x0, y0 ו-x0, y0 כאן, אז היו מספרים קבועים, כן, הנגזרת החלקית בנקודה x0, y0 המסוימת זה מספרים קבועים, והייתי מקבל שהפונקציה שווה למישור, והיא בוודאי דיפרנציאביליות, הייתי גומר את ההוכחה של דיפרנציאביליות. יש לי קצת בעיה,
זה לא df ל-dx בנקודה x0 y0, וזה לא df ל-dx בנקודה x0 y0, זה קצת שונה. אבל עכשיו בא לעזרתי ההנחה שהנחתי על הפונקציה. זוכרים מה הנחתי? שהנגזרות החלקיות הן רציפות. אוקיי? זאת אומרת שכאן, תסתכלו, הנקודה הזאת c, y, 0 היא מאוד קרובה עם x ו-y. בואו תזכרו איפה זה c ו-d. c זה כאן, זה הנקודה x, 0, y, 0. זה הנקודה x, y, 0. זה הנקודה x, y. אז c ו-d היו כאן. c היה בין x, בין x, 0 ל-x, ו-d היה בין y, 0 ל-y. זאת אומרת, הנקודות האלה עם x ו-y קרובים ל-x, 0, y, 0, הנקודה הזאת קרובה לנקודה הזאת, וגם הנקודה הזאת קרובה לנקודה הזאת. זאת אומרת, מה זה רציפות? אתם זוכרים מה זה רציפות של הנגזרות החלקיות? שאם אני קרוב לנקודה הזאת, זה קרוב לערך הנגזרת בנקודה הזאת. אם זה קרוב, אם הנקודה הזאת כאן קרובה לנקודה הזאת, אז הנגזרת קרובה לערך הנגזרת בנקודה הזאת. זאת אומרת שמה שיש לי כאן, זה בערך הנגזרות החלקיות ב-x0, y0. אוקיי, בערך זה לא בדיוק, אבל אני לא מתייאש. ו... ואני כותב כאן... אני אכתוב בכל זאת במקום זה את זה, אוקיי? אני אכתוב בכל זאת במקום זה את זה, ואוסיף את הטעות שלי. הטעות שלי זה זה. עד עכשיו כתבתי את זה. שימו לב, מה עשיתי? אני אופטימי. אני אומר, זה... אני אומר שזה שווה לזה. זה אופטימיות מזהרת, כן? אין לי שום סיבה להאמין בזה, שזה שווה לזה, אבל בואו נהיה אופטימיים. אבל עכשיו בואו נתקן את הטעות הזאת. נתקן את הטעות האופטימית הזאת. מה עשיתי? צריך לתקן נכון גם. הוספתי את הטעות. מה זה הטעות? הטעות זה המספר הזה פחות המספר הזה. רואים? זה פשוט מצמצם. זה כפול דלתא x, מצמצם עם זה כפול דלתא x, ונשאר לי האמת. אוקיי? בסדר? נשאר לי עוד גם לטפל בדבר עם זה דלתא y, נעשה את זה אחר כך. אבל עכשיו תגידו לי מה אתם יכולים להגיד על מה שכתוב כאן. אני אתן לכם רמז, אני אקרא לזה אלפא. זה ההפרש בין הנגזרת החלקית בנקודה CY0 לנגזרת החלקית ב-X0, Y0. אבל שימו לב, כש-X ו-Y מתקרבים ל-X0, Y0, ציירתי את זה קודם ומחקתי, C ו-Y0 גם כן מתקרבים ל-X0, Y0. זה מה שכאן קרוב מאוד לזה. אבל אתם זוכרים מה ההנחה הייתה? ההנחה הייתה שהנגזרת החלקית היא פונקציה רציפה. אז אם הנגזרת החלקית היא פונקציה רציפה, אז הדבר הזה שואף לאפס. אתם זוכרים מה זה שפונקציה היא רציפה? פונקציה רציפה זה אומר שכשאני קרוב עם הנקודה הזאת לנקודה x0, y0, אז ערך הפונקציה מתקרב לערך של הפונקציה הזאת. זאת אומרת שההפרש ביניהם שואף לאפס. אלפא שואף לאפס זה משום ש-df ל-dx רציפה. רציפה בנקודה הזאת. אוקיי, אני לא אלאה אתכם, אבל יש לי בדיוק אותו דבר עם הדלתא y הזה. בדיוק אותו עיקרון. אז בואו נכתוב את זה יחד. אז מה קיבלתי בינתיים? קיבלתי בינתיים שזה שווה ל-df ל-dx בנקודה x0, y0 כפול delta x פלוס alpha delta x
שאלפא שואף לאפס. שואף לאפס כש x וy שואפים ל-x ו-0 ו-y 0. זה כש-x וy שואפים ל-x 0, y 0. ובצורה דומה, בדיוק אותו דבר, את הביטוי השני שיש לי כאן, אני אכתוב כ-df. אולי נחזור הנה שנייה. בואו נסתכל כאן רגע. את הביטוי הזה, אני אעשה לו בדיוק אותו דבר כמו לביטוי הזה. אני אכתוב אותו כ-df ל-dy בנקודה x 0, y 0, פלוס איזושהי טעות. ואת הטעות אני אכתוב בצורה דומה, רק אם כאן df ל-dy. זאת אומרת, זה df ל-dy בנקודה x 0, y 0, delta y, פלוס איזושהי טעות, אני אפילו לא אתרח לכתוב את הטעות, איזושהי בטא כפול דלתא y, ואני יודע מאותו נימוק כמו קודם שבטא שואף לאפס, כי df ל-dy רציפה. אוקיי? מה המסקנה? קיבלתי כאן שהשינוי בפונקציה שווה לנגזרת החלקית, זה איזשהו מספר קבוע, כפול דלתא x פלוס אלפא דלתא x, פלוס הנגזרת החלקית בנקודה x0 y0, שזה איזשהו מספר קבוע כפול דלתא y, פלוס בטא דלתא y כשבטא שואף לאפס. אם אתם זוכרים, זו הייתה ההגדרה הראשונה שלנו לדיפרנציאביליות. לפעמים ההגדרה הזאת נוחה ולפעמים ההגדרה הזאת נוחה. אם רוצים להוכיח, לבדוק דיפרנציאביליות של פונקציה מסוימת, אז בדרך כלל יותר נוח עם האפסילון. אבל במקרה הזה יצא שהאלפא ובטא יותר נוח לעשות, אז מסקנה, F דיפרנציאבילית בנקודה X0, Y0. טוב, עכשיו אנחנו מגיעים, אולי אני אכתוב את המטרה שלנו בעוד כמה זמן, זאת תהיה הנגזרת המכוונת סוף סוף. בואו נזכיר לכם מה זה. יש לכם כאן איזושהי פונקציה f של xy, ואתם זוכרים, אנחנו מתארים אותה כאיזשהו הר. כן, אני לא מצייר כאן את הציר z, אבל הגובה של הפונקציה זה איזשהו הר כאן שנמצא בממד השלישי. נגיד שאני נמצא כאן, בנקודה הזאת, ואני שואל מהו השיפוע של ההר, אז חזרתי על זה כבר פעמיים. אם אני שואל מהו השיפוע של ההר, אין לזה משמעות, כי אם אני אלך בכיוון הזה יש שיפוע אחד, ואם אני אלך בכיוון הזה יש שיפוע אחר. אם היו שואלים אתכם, אתם נמצאים על הר הכרמל באיזושהי נקודה, ושואלים אתכם מה השיפוע של ההר, בעצם מה הייתם עונים לי? אתם הייתם עונים לי משהו. אבל בעצם מה הייתם עונים לי? בכיוון כלפי, זה בעצם היה שיפוע מקסימלי. איפה הכי תלול ללכת? זה מה שאתם הייתם מפרשים את זה. אבל אם הייתי סתם שואל אתכם מה השיפוע, אז זה תלוי באיזה כיוון אתם הולכים. אבל עכשיו בואו נניח שמישהו סלל כביש. אז זה כבר מצב שונה לגמרי. אתם נמצאים על הכביש הזה באיזשהו מקום, ואתם שואלים מהו השיפוע של הכביש, זה כבר סיפור אחר לגמרי. זה, יש לזה מובן, יש לזה תשובה. אם שואלים אתכם מה השיפוע של הכביש, יש לזה תשובה חד-ערכית, כמעט חד-ערכית, זה תלוי. אם אתם הולכים בכיוון הזה אתם יכולים לעלות, או בכיוון הזה אתם יכולים לרדת, אבל זה אותו שיפוע. אוקיי? אז הנושא הבא באמת שנעשה, זה כבישים. אני רוצה לדעת מה זה הכביש הזה. אוקיי? וכן, אוקיי. אומרים לי כאן משהו חשוב.
אומרים לי כאן משהו חשוב, מה אם זה כביש הסרגל? מה אז השיפוע של הכביש? זה בדיוק? לא, לא. ההר הוא... ההר נראה איכשהו, אתה לא יודע. זה לא כביש הסרגל מבחינה זו שזה לא בעמק ישראל, אלא זה על הר. הוא רק ישר, הוא נראה ככה, XY שלו ישר. כן, הוא עולה למעלה ולמטה, אבל ה-XY שלו ישר. ואז אם אני רוצה לדעת מה השיפוע שלו בכיוון הזה, אז זה מה שנקרא הנגזרת המכוונת בדיוק, נכון? זה בדיוק הנגזרת המכוונת בכיוון הזה. אז הנגזרת המכוונת זה מה שקורה כשאני הולך לאורך כביש ישר ושואל מה השיפוע שלו. ובכן, אנחנו לא נקרא לזה ממש כבישים, אנחנו נקרא לזה עקומים. לדבר הזה, כי הוא בדרך כלל עקום, הוא לא ישר, אז זה נקרא... עקומים. בואו אני רק אגיד לכם, איך בדרך כלל נראה עקום? נגיד שאתם רוצים לכתוב עקום. מה זה עקום? אתם מישור XY, אז ואתם רוצים לכתוב עקום. אז בואו ניתן לכם עקום יותר מוכר, אז תגידו לי איזה עקום זה. זה גם כן עקום. איך אתם כותבים אותו? y שווה ל-x בריבוע. זאת אומרת, עקום זה איזשהו קשר בין x ו-y. נכון? איזשהו משוואה בין x ו-y. בדרך כלל אתם כותבים עקום כ-y שווה לאיזשהו g של x. אוקיי? אבל יש עוד דרך אחת לייצג עקום. בואו ניתן לכם. ובכן, קודם כל, הנושא שלנו עכשיו למשך כמה דקות זה עקומים. ולפני הפסקה אני אתן לכם דוגמה אחת לעקום. נגיד שאני כותב x שווה לקוסינוס t, y שווה לסינוס של t. ואני עכשיו אציב כל מיני t, אם אני אציב t שווה 0, בואו נציב למשל t שווה 0. מה אני אקבל? t שווה ל-0, אז x שווה ל-1, y שווה ל-0, זאת אומרת הנקודה הזאת. נגיד שאני אציב t שווה ל-pi חצי, אני עובד ברדיאנים. t שווה ל-pi חצי, אז x שווה ל-0, y שווה ל-1, אני אמצא כאן. t שווה ל-pi רבע, 45 מעלות. שורש 2 חלקי 2, משהו כזה. x, t שווה לפאי, אז x שווה למינוס 1, y שווה ל-0. אני אמצא כאן. בקיצור, אם אני אציב כל מיני t'ים, אני אקבל את זה. זה מעגל, אתם רואים שזה צריך להיות מעגל? מה זה x בריבוע ועוד y בריבוע כשאתם נמצאים כאן? אמרתי זה. קוסינוס בריבוע ועוד סינוס בריבוע, זה x בריבוע ועוד y בריבוע שווה ל-1. הדבר הזה נקראת הצגה פרמטרית של עקום. זאת אומרת, נותנים לכם x ו-y כפונקציות של t, ואז ל-t'ים שונים אתם מקבלים נקודות שונות, ושימו לב, יש לכם רק משתנה אחד, יש לכם רק פרמטר אחד t. כשיש פרמטר אחד, אז זה כמו קו ישר, כן? כמו קו. בקו יש רק משתנה אחד. כשאתם זזים לאורך קו, אז יש לכם רק משתנה אחד שקובע לכם את הקו, דרגת חופש אחת, כמו מה שנקרא, ולכן זה מיד תהיה עקום. זוהי הצגה פרמטרית של עקום. הפסקה.